לא כולם מכירים את שני הצדדים של בניין הרבנות בתל אביב. שתי כניסות יש לו, אחת מקדימה לזוגות שבאים להירשם לנישואים, השנייה מהצד למי שבאים להתגרש. זאת בצד הפחות נעים של הבניין. הצד המלחיץ, וזיו אמר לי, יו, אני מפחד מהעין הרע, למה שם? אני די בטוחה שאם לא הייתי מבטלת חתונה, הייתי צועדת ב... יורדת כאן במדרגות. אז הכל על מדרגות הרבנות. אבל סיוון ביטלה, אחרי שנתיים עם בן הזוג גלעד קינן והרוסים שנמשכו חודשיים, רגע לפני שנשלחו ההזמנות, הכל בוטל. את מבינה שיש רגע שאתם מחליטים שלא הולכים על זה. אני לא יודעת אם היה רגע כזה. אני, לעומת זוגות אחרים שהתראינו בסרט, אני לא חושבת שעשיתי את זה כל כך יפה. זה לא הייתה החלטה משותפת שלכם? לא, זו הייתה החלטה שלי. זו לא הייתה החלטה משותפת שהגענו להבנה. כל כול, לא? כן. כל כול. היום סיוון כבר נשואה באושר לאחר, אימא לילד קטן, אבל משהו בביטול הזה לא מרפא. אז היא יצאה לפגוש עוד זוגות שעברו את אותו התהליך. פעם זה כי החתן הבין שהוא מעדיף להמשיך להיות רווק, פעם חתן אחר שהבין שהוא מעדיף את השושבין על פני הקלה, או המקרה של ספיר ואדם, היא נכנסה להיריון, הם עמדו להינשא, אבל המשפחה שלו לחצה עליו לבטל, והוא ביטל. את עוד פגועה? את עוד כועסת עליו? ברור. זה תמיד יישאר שם. על מה את עדיין כועסת? על הכל? זה שהוא לא היה שם, על זה שהוא הקשיב למשפחה שלו, על זה שהוא ויתר. אם הייתי מספיק חשובה, הוא לא היה עושה את זה. במקרה של סיוון, דווקא למשפחה העשירה והמפורסמת של בן הזוג, אביו של גלעד ומנכ״ל בנק הפועלים עד לאחרונה, ציון קינן, לא היה שום חלק בביטול. כולם כל הזמן שאלו אותי, וכולם גם היו בטוחים שזה ענייני כסף. זאת אומרת, זאת לא הייתה שאלה, אנשים פנו אליי, איך את רוצה להגיב על זה שלא הסכמת לחתום על הסכם המון? עכשיו, זה בכלל לא היה כיוון, ואנשים לא מתארים לעצמם שפשוט דברים לא עובדים לפעמים. העובדה שהוא בין השירים, היא הפריעה בקשר? בכלל לא, יש לו משפחה מקסימה. שאלה אחת חשובה מטרידה את סיוון עד היום, איך היא לא שמה לב שמשהו לא בסדר מההתחלה, עוד לפני שאמרה כן. את חשבון הנפש הזה היא עורכת מול פנינה, אימא שלה. רציתי סימן שייתן לי מה הדבר הנכון לעשות. ואת לא אמרת לי. ואף אחד לא היה מוכן לומר לי. נכון, סיוון, מפני שהחלטה להתחתן זו החלטה שלך. אבל הייעוץ הוא לא את אומרת לי מה לעשות ואני עושה, אלא... ולכן כעסת, אני זוכרת את הכעס. את אומרת את דעתך, ואני מחליטה מה שאני רוצה, כי את צריכה שמישהו... לא. את טועה. לא רק החברים והמקורבים לסיוון הבינו שמשהו בקשר עם גלעד לא עובד. אני אוהב את זה שהיא מדברת ואני כאילו יכול להקשיב. מי שעקב אחריהם בזמן אמת כאן בתוכנית כזוג, היה יכול להתרשם. אוקיי, זה מה שאתה רוצה, שלך. טוב. כבר אמרת. אמרתי, היא שאלה אותי, עניתי, מה את רוצה שאני... לא, יכול להיות שהריב הראשון שלכם מתועד? זה לא הריב הראשון, חמודה. לא, היינו זוג מאוד מאוד מתוקשר, שזה לא מתאים לי, את מכירה אותי. מי דחף לחשיפה זוגית יותר? כן. כן, שנים אני עם בני זוג, את יודעת, אני לא... עושה רעיונות זוגיים בחיים. גלעד כועס על הסרט הזה? אני חושבת שכן. תראי, אם אחרי 3 שנים פתאום הוא היה עושה איזה משהו כזה, אז כאילו כן הייתי כאילו מרימה גבה. כאילו, מה עכשיו הוא מתעסק בזה? כאילו, מה יש לו? אני יכולה להבין, כאילו, גם את הצד הזה. אבל זה משחרר, זה אחלה. בזמן האחרון הביצה סובלת מגל של ביטולי אירוסים. לפני דודו ושיר שלו, אלה היו לי קורנובסקי ועוז זהבי, וגל אמיתי ואגם רודברג, שהלכו כמובן בדרכם של יהודה ונינה. סיוון הפכה לכותל המערבי של המבטלים. אחרי הביטול, אחת מהן אמרה לי, את הדוגמה שלי שקוראים דברים טובים אחרי, ראתה אותי מסתובבת עם בנו בסנטר. אני חושבת שהצעד הראשון כדי להבטיח שהניסויים יחזיקו, זה שהאירוסים יחזיקו, שהאירוסים יהיו טובים.